أهلا بكم في دولة حزب الله. לפני מספר ימים הפיצה חיזבאללה סרטון שמציג את פרויקט עימאד 4, מתקן תת-קרקעי לשיגור טילים. وتظهر الأنفاق وهي مجهزة بأجهزة كمبيوتر وإضاءة وعمق يسمح بسهولة بمرور شاحنات الأسلحة. מיקומה של המנהרה הזו איננו ברור, סביר שהיא ממוקמת באחד האתרים בארץ המנהרות. مطرة السرطوني لارتية إسرائيل من متكفة منع الحزبالله. ومصدر في حزب الله قال للتلفزيون العربي أن الفيديو هو رسالة لإسرائيل. פרסומו הוא חלק מלוחמה פסיכולוגית בתקופה בה ישראל נערכת לקראת מתקפה אפשרית מלבנון. بصراحة شيء مرعب. إسرائيل لم تنم ليلتها. بلبنان افتوا مع سرطون أنه الجميع تفاجأ بهذه المشاهد، يعني حتى نحن في لبنان تفاجأنا بالحقيقة. يعني בישראל לא ממש. מידע רב מאוד קיים בישראל על ארץ המנהרות, חלק גדול ממנו זורם ממרכז אלמה שמעסיק את טובי החוקרים שמכירים כל אבן בלבנון. לסרטון הזה למשל אחראים החבר'ה ממרכז אלמה שחשפו את תוואי המנהרות. התוואי עובר ברצועה הגיאוגרפית שבין הבקעה במזרח לבין אזור החוף במערב דרך ג'בל מוסא, והוא נועד כנראה לשמש את חיזבאללה לניוד כוחות ונשק במצבי חירום וגם לשיגור טילים. במפה הזו אתם רואים את המתווה של אחת המנהרות הגדולות ביותר מג'ינסנאיה דרך עיישיה למיידון. כאן אתם רואים מפה שעליה סימון של 36 אתרים צבאיים שמחוברים כנראה על ידי רשת המנהרות. 3 סוגי מנהרות יש לחיזבאללה. الأنفاق الدفاعية التي تتيح لمقاتليه الاحتماء من الغارات الجوية، والأنفاق الهجومية التي أعلن الجيش الإسرائيلي عن إغلاق آخرها عام 2019، وأنفاق صغيرة تستخدم لتخبئة راجمات الصواريخ. אחדות מהמנהרות נחפרו מתחת לצירי התנועה המשוערים עליהם ינועו כוחות צה"ל. ليتم تفجيرها عندما يقوم الجيش الإسرائيلي بمناورات على الأرض داخل لبنان. אחרות משמשות את החמ"לים של החיזבאללה וגם את תנועת הכוחות הלוחמים. חלק גדול מהמנהרות עובר ולא במקרה תחת כפרי הנוצרים. في لحظة الاشتباك يعرض السكان يعرض الأهالي إلى مغامرات. מנהרה אחת כזו נחפרה על בסיס תשתית לבניית סכר שלא הושלם. هذا السد توقف إنشاؤه لأسباب إلى علاقة بالتعقيدات المالية في لبنان وبقيت الأنفاق. טביעות האצבע של איראן ניכרות היטב במנהרות האלו. עבודות חפירה בוצעו על ידי חברות מקוריאה ומאיראן בפיקוח קצין איראני. אחת מהן היא חברת הבקעה לבניין וקבלנות שמקורה בחברה איראנית. أهلا بكم في دولة حزب الله تحت الأرض. شبكة الأنفاق العسكرية لحزب الله تمتد على طول مساحة لبنان. ארץ המנהרות משתרעת בין ביירות לבקעה ולדרום לבנון, 3 מרכזי הכוח של חיזבאללה. وأن أهم تلك الأنفاق يربط بين بيروت ومنطقة البقاع في الشمال الشرقي. עשרות הסתעפויות נחפרו מתחת למאחזים האלו. أما النفق الأكثر أهمية في هذه الشبكة فهو نفق يربط بين مدينة صيدا وسهل البقاع. לצפון קוריאה חלק גדול מאוד בחפירת ארץ המנהרות. אחדות מהמנהרות בנויות ממש על פי המודל המוכר לאמריקאים מווייטנאם. هذا مثلا ده الأنفاق الفيتنامية. يقال أن الأنفاق لحزب الله مشابهة للغاية. أدي مثلا مكان المخازن، مكان للمطبخ، في أماكن للذخيرة. בשנת 2018 חפרה חיזבאללה מנהרות שנועדו לחדור לעומק ישראל, מה שמעיד על כוונותיה. אבל מנגד, צה"ל כבר רכש ניסיון רב וייחודי בלוחמת מנהרות ברצועת עזה. אין עוד צבא בעולם עם ניסיון שכזה. כפי שהדברים נראים כעת, יש סיכוי שהניסיון הזה יעמוד כבר בקרוב למבחן, הפעם בזירה הלבנונית.